עובד פה חיילים. טוב. יש שם טיסות אורקנסים. לפני שאתה מתחיל. רגע, התחלנו, אנחנו מקליטים. שומעים את כל זה. סוליד? קלין קוד? כן, אנחנו נדבר גם על כל סוליד. רגע, ברח לי הזה. למה התווכחת בזה? לא, סתם, שאמרנו לירדן שצטרף להם, אז אמר, התאמתי לכם היום את המסך לזה, שיהיה לכם נוח. טוב. 14 שנים, טוב. אז היום אנחנו סוף סוף נדבר באמת על מה אני חושב הדבר הכי חשוב בקורס הזה, זה בעצם פחות או יותר המטרה של הקורס, כל מה שהיה עד עכשיו היה יותר מבוא, ארוך מאוד אבל מבוא, ובעצם מה שאנחנו נדבר עליו זה באמת קלין קוד, כן, וזה בעצם המדד, איך אנחנו יודעים אם הקוד שלנו נקי או לא, אז זה אגב מתוך הספר שנקרא קלין קוד של רוברט מרטין, אנקל בוב כמו שהוא ידוע למי שיודע. טוב, אנחנו נדבר אז ככה טיפה אג'נדה, נתחיל ככה בתור מבוא, נדבר על 4 כללים של סימפל דיזיין, שמי שהיה באחד נדמה לי במפגש אוטומציה הראשון שעשינו פה, דיברתי על זה, אבל נחזור על זה שוב, כי א' זה חשוב, וב' אולי לא כולם היו, אז נדבר על זה, זה בתור הקדמה. נדבר אחר כך על כל מיני דברים שעוזרים לנו לכתוב את הקוד בצורה שהקוד יהיה יותר אמין, למנוע מעצמנו לעשות באגים, כאילו אפשר לומר את זה בצורה הזאת. אחר כך נדבר קצת על, כן, אני אסביר מה זה פה קיוק, עוד מעט. readable code, קשר בעיקר של שמות ו-comments בקוד. אחר כך על modularity ו-reuse, זה בעצם אולי החלק הכי גדול במצגת היום. מתודות, קלאסים, אינטרפייסים, כל מיני best practices שקשורים לדברים האלה מבחינת clean code. לקראת הסוף נדבר על ה-solid principles, שבעצם אתם תראו שכאילו הם לא יחדשו הרבה אחרי כל מה שדיברנו לפני, הם לא יחדשו הרבה, אבל זה יעזור לנו ככה לראות את זה, לתת קצת שמות שיותר קל לזכור, יותר קל להבין, איזה מין מסגרת ככה יותר ברורה לדברים. נגיד כמה מילים על יוניטסט, זה לא קורס על יוניטסט, זה לא, אין פה משהו, לא נעמיק בזה, אבל נדבר על הקשר בין קלין קוד ליוניטסט, ובסוף טיפה על קוד סמלס. אוקיי, אז כמו שאמרתי נתחיל ב-4 rules of simple design. אז בעצם מי שטבע את הכללים האלו, קוראים לו קנט בק, בספר Extreme Programming, הוא מזכיר את זה גם בספר של Test Driven Development, ובעצם כל מה שאנחנו נדבר היום בתכלס, 4 הכללים המאוד פשוטים האלה, שתכף נסביר אותם, הם מאגדים את הכל, זאת אומרת אפשר להגיד שסיימנו את זה, אנחנו יודעים את הכל, אבל למרות שזה מאוד מאוד, באמת כללים מאוד מאוד פשוטים, מאוד מאוד כלליים, ומאוד נכונים, ושמהם נגזר הכל, עדיין הרבה פעמים קשה להבין איך ליישם את זה בצורה נכונה וטובה, רק מתוך 4 הכללים האלה, ובשביל זה אנחנו צריכים קצת לפרוט את זה לדברים נוספים, ולתת דברים טיפה יותר קונקרטיים. אז מה אומרים 4 הכללים? אז הכלל הראשון אומר קודם כל שכל הטסטים עוברים. הוא כותב את זה כמובן יותר בהקשר של TDD, יוניט טסטים, אבל הוא אומר all test, זה לא חייב להיות אפילו יוניט טסטים, זה יכול להיות אפילו בדיקות ידניות, או אפשר לנסח את זה בצורה אחרת, הקוד קודם כל צריך לעבוד, צריך לעשות את מה שהוא אמור לעשות. אם הוא לא עושה את מה שהוא צריך לעשות,
שום דבר מכל מה שבא אחריו לא שווה כלום. בדיוק. אז זה הדבר הראשון. אגב, הכללים האלה, כמו שכתוב פה בשורה הזאת, רגע, בשורה הזאת, הסדר של הכללים הוא סדר החשיבות שלהם. אז קודם כל חשוב שהקוד יעבוד. הדבר השני, חשוב שלא יהיו כפילויות בקוד. דיברנו על זה, אני חושב, הרבה פעמים, או לא יודע, מי שדיבר איתי על קוד, הרבה פעמים שמע אותי מדבר על זה, שזה מאוד חשוב, להוריד כפילויות, ושכפילויות יכולות להיות מדבר מאוד מאוד קטן של איזשהו סטרינג שחוזר על עצמו כמה פעמים, אפילו חלק מסטרינג, עד כמובן קלאסים ומתודות שלמות שמשוכפלות ועושים להם קופי פייסט מפעם לפעם, וכל פעם משנים איזה משהו קטן ביניהם. הכלל השלישי אומר שזה צריך, הקוד צריך להיות ברור, קריא, ובעצם לחשוף את הכוונה של המתכנת. כשאנחנו כותבים את הקוד, אנחנו צריכים לכתוב אותו בצורה שמבהירה את הכוונה שלנו, שמישהו אחר קורא. דיברנו על זה, אגב, אם אתם זוכרים, ממש בשיעור הראשון, על זה שאנחנו כותבים קוד, בעצם, קודם כל באמת בשביל שהמחשב יבצע אותו, אבל לא פחות חשוב, כאילו בשביל זה יכולנו לכתוב אפילו באסמבלר לצורך העניין, אבל כל מה שאנחנו עושים מעבר לזה, זה בעיקר כדי שאנחנו ואנשים אחרים, יהיה לנו קל לקרוא ולהבין את הקוד שאנחנו כותבים. אז זה בדיוק מה שהכלל השלישי אומר, והכלל הרביעי אומר, שאחרי שעשינו את כל הדברים האלה, אז שלא יהיה לנו קוד שהוא מיותר, שלא יהיה לנו סתם קלאסים, כאילו עוד קלאס ועוד קלאס ועוד קלאס שתכלס לא עושים שום דבר, ועוד מתודות כאילו צריך לצמצם, זה צריך להיות מצומצם, ולא לא לדבר הרבה כמו שאני עושה. אבל זה שוב השלב האחרון, הכלל האחרון, זאת אומרת ברמת החשיבות. שאלות על ה-4 rules of simple design? לא. טוב, אז בואו נדבר על איך אנחנו כותבים קוד שהוא אמין והוא פוקיוק. כן. טוב, מה זה פוקיוק? זה מושג ביפנית שאומר משהו כמו למנוע מניעת טעויות, משהו כזה. בא ממתודולוגיות ניהול שבאו מתעשיית הרכב בכלל של בטויוטה, מתודולוגיה שנקראת לין, ובשנים האחרונות גם נכנסה קצת גם לעולם התוכנה, היא מאוד מקבילה, אפשר לומר, קשורה לאג'ייל, לין בעולם התוכנה. ואחד מהכללים בתורת ניהול הזאת, יש שם כמה דברים שלקחו באמת גם לתחום התוכנה, כמו eliminate waste, כאילו, וכל מיני דברים כאלה, אבל ספציפית פוקיוק באמת אומר למנוע טעויות. בתעשיית הרכב, תחשבו, יש פס ייצור שמייצר המון מכוניות, וזה סרט נע, וכל עיכוב, כל תקלה שיש כאילו באיזושהי תחנה בסרט נע, זה עוצר את כל הסרט. עכשיו, מצד אחד לא רוצים לעצור על כל שטות, אבל מצד שני כשיש באמת בעיה, עוצרים את הסרט, צריך לעצור הכל, לפתור אותה בצורה הכי יסודית שאפשר, כדי לתת לפס ייצור להמשיך. והרעיון הוא באמת לזהות את התקלות, או בעצם סליחה, הרעיון הוא למצוא פתרונות שמונעים תקלות, ולא רק למצוא ולפתור אותן. mistake proofing, כן, בדיוק. אוקיי, אז זה הרעיון של פוקיוק. עכשיו בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי בקוד. אז יש לנו בעצם, יש פה פרק שלם על זה עכשיו, על דברים שקשורים לפוקיוק, ללייבל קוד, לאיך למנוע מעצמנו לעשות טעויות. אז קודם כל בעצם הרעיון, כמו שאמרתי, הרעיון הוא למנוע טעויות, או לפחות לתפוס אותם בשלב כמה שיותר מוקדם. ומה זה שלב כמה שיותר מוקדם? השלב הכי מוקדם
זה IntelliSense, כאילו ממש ברמת, ברגע שאני כותב אני רואה שאני עושה טעות, כן? אחר כך זה זמן הקומפילציה, אחר כך זה זמן היוניט טסט אם יש לי, אם לא זה כבר זמן ריצה, אבל גם בזמן ריצה בקונסטרקטור או כשהתוכנית עולה, כן, אם אני עשיתי איזה טעות, לא יודע, בקונפיגורציה, אני רוצה לגלות את זה איך שהתוכנית מתחילה, אני אגלה שיש לי איזה טעות בקונפיגורציה או אפילו בקוד, או לפחות בתחילת המתודה שעושה את הפעולה שאותה אני רוצה לעשות. אז זה כאילו לכל המאוחר, וכמובן שהדבר הכי גרוע זה שזה מתגלה, בוא נגיד ככה, אולי אם הייתי מוסיף פה עוד שלבים, השלב הבא זה אני מגלה את התקלה כשהיא כבר באמת בדיוק קורית, כן? והשלב הכי גרוע זה אם אני מגלה אותה אחרי שהיא קרתה, ואני נתקל, היא גרמה לי כבר לאיזושהי תקלה, לאיזשהו תאונת שרשרת, בדיוק לאיזה טעות מתגלגלת, שאני מגלה אותה רק בדיעבד. ואז קשה הרבה פעמים בכלל להבין מאיפה זה קרה וכן הלאה. אז ככה כמה דוגמאות בסיסיות, קלאסיים, בכלל כאילו כל הנושא של strongly typed, ששפות כמו C# נותנות לנו, מאוד עוזרות בזה, אבל אפילו להשתמש, לפעמים נכון להשתמש בקלאסים, אפילו לדברים שהם נורא נורא פשוטים וטריוויאליים, ואתם יכולים לייצג אותם בתור דצימל או אינטג'ר או סטרינג, לפעמים עדיף לעשות להם גם כן קלאס, של נגיד money או אני יודע מה, weight, כן, משקל, דברים מהסוג הזה, כדי שאני לא יערבב בטעות ויכניס משהו שאמור להיות money לשדה של משקל, כן? אז תכף נראה גם דוגמה כזאת. אז זה דוגמה אחת. generics ו-constraints שדיברנו עליהם בשיעור שעבר, עם דוגמה משעשעת, גם כן הם דוגמה לזה, וככה דוגמה אחרונה, בלינק יש לנו את, הרבה פעמים אני רואה אנשים משתמשים בפרסט, כן, בשביל למצוא את הראשון ברשימה, כשהם יודעים שאמור להיות אחד, או שהם מעריכים שיהיה אחד. אני לא תשתמשו בסינגל, כי שאם יש יותר מאחד, שתדעו שיש פה משהו שלא ציפיתם לו. זה מה שעשיתי ב-AVT, ועליתי שם הרבה דרגים. יפה. אז הנה בדיוק הדוגמאות, אז with primitive types, אז נגיד יש לנו get total, ומקבל price per קילו ומשקל, ואנחנו מחזירים בטעות price per קילו ועוד המשקל, אוקיי? לעומת זאת, אם יש לנו strong typing, אז אנחנו יכולים להגדיר, אגב, אני חושב שדיברנו על operator overloading בשיעור הקודם, אבל אתם מוזמנים לקרוא על זה בעצמכם. בטוח שגוגל יענה לכם על זה בשמחה. אז אנחנו יכולים להגדיר אופרטור כפל בין money ל-weight, ואז בעצם אולי פה, גם אם פה יכולה להיות טעות, זה מקום אחד, אנחנו תמיד נתקן בו, ואחר כך בשאר המקומות שמשתמשים ב-money וב-weight, אנחנו לא נוכל לבצע, אנחנו נקבל פה שגיאת קומפילציה, הנה יש לנו פה את הגלים האדומים האלה שאומרים שאנחנו לא יכולים לעשות פלוס בין כסף למשקל, וזאת שגיאת קומפילציה, וכמובן שאם זה להעביר פרמטרים לפונקציה שמקבלת את זה, אז גם זה יכול למנוע את זה וכן הלאה. אז זו דוגמה אחת. אקספשנים. בואו נדבר על אקספשנים, כי זה נושא מאוד מאוד חשוב, והרבה פעמים לצערי אני רואה דברים מאוד לא, שימוש מאוד לא נכון בכל המנגנון הזה של אקספשנים. יכול להיות שזה נובע לפעמים מזה שאומרים, טוב, אקספשן, כאילו מין מחשבה אולי אפילו לא מודעת, שכאילו אקספשן מתחבר לנו בראש לאיזה משהו רע, בואו ננסה כאילו להימנע ממנו, וכאילו שלא נקבל שגיאה, אם יש לנו שגיאה נתעלם ממנו, נעשה משהו כאילו שימשיך הלאה, אבל זה בדיוק מנוגד לרעיון של הפוקיוק.
אנחנו רוצים לדעת שיש לנו שגיאה, שיש לנו תקלה, אנחנו רוצים לדעת מזה כמה שיותר מהר, ועם כל המידע שיש וכמה שיותר מדויק ובזמן אמת. אז הדבר הראשון, לא לבלוע אקספשנים. מישהו פה לא יודע למה הכוונה בלא לבלוע אקספשנים? לא לעשות קאץ' בלי כלום, או עם משהו שלא באמת מטפל, או לא באמת זה. עכשיו, בכלל, אל תעשו קאץ' אם אתם לא באמת חייבים. אם אין לכם סיבה טובה לעשות קאץ' ומשהו הגיוני לעשות בתוך הקאץ', אל תעשו קאץ'. אתם כותבים איזושהי מתודה, איזשהו קטע קוד, אם יכול לקרות בפנים משהו לא צפוי, זה בסדר שהקוד שלכם יעוף. זה לא אומר יכול להיות שיש לכם באג, זה גם בסדר שיהיה, כאילו כולנו עושים טעות וזה יכול להיות שיש לכם באג, יכול להיות שזה באג שהוא לא שלכם, out of memory או לא יודע מה, כל מיני דברים חיצוניים או דברים ב-third party libraries שאתם משתמשים בהם. אם קורית תקלה ואתם לא יודעים ולא צפיתם מראש שהיא יכולה לקרות, תנו לה לעוף ותקבלו את המידע כמה שיותר מהר ומפורט מהשורש. אם אתם כבר תופסים אקספשן, אז תתפסו את האקספשן הכי ספציפי שאתם יכולים. לא לעשות catch exception, אלא לעשות catch, לא יודע, נגיד, null reference exception, זה לא דוגמה טובה, תכף אני מדבר על זה תכף בהמשך, אבל אני יודע מה, file not found exception. למרות שאם אתם צופים שיהיה file not found, אתם יכולים אפילו לבדוק לפני זה if file exist. אבל יכול להיות גם עניין של ברגע שבדקתם אם הוא קיים עד שזה אולי בדיוק מישהו מחק, אז כאילו זה יכולים להיות מצבים שבהם אתם כן תרצו לעשות קאץ', אבל תחפשו באמת את האקספשן הכי ספציפי שאתם יכולים. לא להשתמש בזה, לא תחליף לקונטרול פלואו, כאילו if ו-go, כאילו לפעמים משתמשים בזה בתור מין go to כזה, ואז בקאץ' בודקים אם זה אקספשן שאני שלחתי אז נעשה ככה, ואם לא אז נעשה ככה. זה לא המטרה. אתם עושים throw רק אם באמת הגעתם לאיזשהו מצב שאתם לא יכולים להמשיך בפלואו הרגיל של מה שאותה פונקציה, מתודה, whatever אמורה לעשות. אתם אומרים אני לא יכול, כאילו אני עכשיו, המתודה אמורה לבצע פעולה עם מטרה מסוימת, אם אני לא יכול לבצע את המטרה הזאת, אם אני לא יכול, אני רואה שיש לי איזשהו תנאי שאני לא יכול לקיים את מה שהפונקציה מבטיחה בעצם לעשות, אז זה נכון לזרוק exception. עכשיו אם אתם זורקים exception, תוסיפו את כל המידע שיש. קודם כל אם לפעמים אנחנו תופסים אקספשנים ואנחנו רוצים רק לבדוק משהו או לכתוב את זה ללוג נגיד, אבל לתת לאקספשן לעוף כדי שמי שצריך באמת לטפל בו יטפל בו, לא רק לרשום, מעבר לרשום אותו ללוג. אז throw, אתם מכירים את ההבדל בין throw נקודה פסיק ל-throw ex? יכול להיות שאתם לא מכירים. throw new exception. יש throw new exception ויש throw, נגיד, אני אומר, יש לכם catch, יש לכם כן, רגע, אולי אני כן אפתח פה רגע Visual Studio. אתה יכול לזרוק את מה שמתקבל בקאץ' או לסתם לעשות throw? כן, בואו. public class כן public void for try do something catch exception x אוקיי, אז ככה, אם אני עושה פה אגב throw new exception, this is my exception, אז אגב גם פה בלנו, אמנם אנחנו זורקים פה exception, אבל בלנו את האקספשן הזה. האקספשן המקורי פה הלך לאיבוד. אם אנחנו עושים throw ex, אוקיי? אז הוא זורק את אותו exception שקיבלנו, אבל מה אנחנו מאבדים פה? את המידע שאנחנו רוצים. לא תמיד. את הסטק טרייס,
זאת אומרת נגיד שזה קרה לעוד איזושהי פונקציה ועוד פונקציה והיא נזרקה מבפנים, אנחנו לא נראה את זה בסטק טרייס. ה-throw הוא בעצם זה שהוא משנה את הסטק טרייס על האובייקט, שם לו את הסטק טרייס הנוכחי, ובעצם ה-top of stack שאנחנו נראה תהיה השורה הזאת. אוקיי, לא נראה שום דבר מעבר. כן. אם אני עושה רק throw, כן? אז בעצם אותו exception שקיבלתי ייזרק לי כמו שהוא עם אותו stack trace. האמת שדבר אחד ישתנה שם, קצת מעצבן גם כן, אבל הוא קטן והרבה פחות נורא. מבחינת ה-stack trace אני אראה את הפונקציה foo, ואני אראה את השורה הזאת בתוך הסטאק, ולא את השורה הזאת שבפנים. כאילו אם יש לי פה כמה שורות בתוך הטריי, אז אני לא יודע בדיוק באיזה שורה בפנים זה קרה, אבל אני אראה איזה מתודה הייתה מעל זה בסטאק. אז בדרך כלל אפשר לנחש מספיק טוב. אז אם אתם צריכים לזרוק את האקספשן הלאה, תשתמשו ב-throw נקודה פסיק. אז זה במקרה שזה מתאים. אם אתם צריכים להוסיף מידע, יש לכם איזשהו מידע להוסיף, רוצים לעטוף את זה באיזשהו exception אחר שלכם, יותר כללי או זה, תוסיפו את ה-inner exception, יש תמיד פרמטר ל-exception של inner exception, שם יהיה את ה-stack trace הנוסף של ה-exception המקורי, ואת כל המידע שעליו, ככה אתם לא בולעים אותו. מה? כאילו, אתה אומר, אם אנחנו רוצים להוסיף inner exception, כן, אז אתם עושים כן new, אז אתם כן עושים new, כן, בלה בלה בלה, ואז מעבירים את ה-inner exception. שימו לב שיש לזה חיסרון, שהסוג של ה-exception, נגיד אם באיזשהו מקום בחוץ אני מחפש, נגיד כמו שאמרנו קודם, file not found exception, אז אני לא אתפוס את ה-exception הזה, למרות שה-EX המקורי פה יכול להיות שהוא היה file not found exception. אוקיי, אז יש לזה גם את הבעייתיות הזאת קצת, אבל פחות, בדרך כלל פחות נורא. אם אנחנו כותבים את האקספשן ללוג, או מציגים אותו למשתמש או משהו כזה, בוא נגיד מציגים למשתמש, אז לא מציגים למשתמש, זה בכלל להציג למשתמש כדאי הרבה פעמים, אם זה אקספשן שאתם באמת יודעים, נגיד כמו שאמרנו file not found וציפיתם שהוא יקרה, תיתנו הודעה ברורה למשתמש, בדיוק איזה קובץ וכן הלאה. אם זה משהו שהוא לא, אז תכתבו, לא יודע, unexpected error, ובלוג, באיזשהו לוג תכתבו את כל המידע, אבל אז בלוג תכתבו באמת את כל המידע, את כל האקספשן, ולא רק את המסאג'. אם אתם כותבים רק את המסאג' אתם מאבדים הרבה מאוד אינפורמציה, ואם יש לכם מידע נוסף לרשום, אתם יכולים להוסיף אותו. אז זה לגבי exceptions. דוגמה, זה לא בדיוק מה זה דוגמה כאילו לא להשתמש, כאילו דוגמה לא טובה לשימוש באקספשנים בתור, בעצם יש פה כמה בעיות, בואו תגידו לי אתם איזה בעיות. מה הבעיה בזה? מה יש בטראי? יש throw בטראי. אולי כי על הקאץ' אף פעם. למה לא? אם אתה זורק throw, אם השמתי condition זה, אז לא תגיע לזה. לא, אם שם condition הוא true, אז אתה כן תגיע. אתה תגיע לקאץ', נכון? אבל אתה לא מטפל בו, אתה שם זורק אקספשן. מה שאתה רוצה? רגע, כשאתה עושה throw new exception הוא בעצם לקפוץ לקאץ'? כן. אם זה אותו exception. אבל זה exception. אתה לא יכול לדעת אבל איזה exception זה יהיה. כי בקאץ' יש לך exception כללי שהוא מתקבל. אתה לא יכול לדעת אם זה exception שאף אם הסום condition true או אם הוא false. כן, אבל תסתכל על כל הקוד פה. אחרי זה אתה בודק אם המסאג' הוא stop here, זה לא המסאג' הוא של מה שאתה זורק, אבל לא של ה-EX. זה יהיה בדיוק אותו אחד, נכון? אוקיי, קודם כל זה מה שאמרתי, להשתמש בקונטרול פלואו, כאילו להשתמש באקספשנים בשביל קונטרול פלואו. כן, זה לא נועד בשביל זה. כן, אני עושה פה משהו כדי לבדוק אם אני צריך לעצור את הלולאה, ואז אני עושה, זה לא נועד בשביל זה, קודם כל, אוקיי, אז זה, בגלל זה bad practice, באמת לעשות throw בתוך try catch, זה אולי ככה הכי, כאילו נורה אדומה שבאמת אתם עושים פה איזשהו טריק של control flow.
זה בדרך כלל באמת לא אמור להיות... אתה תמיד רוצה לעשות טריי קאץ' כי אתה לא יודע איזה אקספשן אתה תתפוס. יכול להיות שאתה כן יודע איזה אקספשן תתפוס, אבל זה לא אתה תזרוק אותו. אתה לא בטוח שהוא יאהוב לך באמת, האקספשן הזה. נכון. כי במקרה הזה באמת יכולת פשוט להדליק את השוד סטופ כבר בקונדישן ולעשות ברייק, או לעשות או משהו כזה. שוד סטופ שווה טרו. שוד סטופ שווה טרו, או בכלל לעשות ברייק אפילו. כן. משהו כזה. עכשיו חוץ מזה אנחנו באמת מתייחסים פה לסטרינג של המסאג' וזה, וחוץ מזה הדבר הכי חמור שאנחנו עושים פה, מה הדבר הכי חמור שאנחנו עושים פה? לא, זה דווקא לפעמים דבר נכון לעשות, טריי קאץ' בתוך דו ווייל, כי לפעמים אתה אומר, אוקיי, אני לא יודע, צריך לעשות איזו פעולה על המון רשומות, על המון זה, ואם משהו נכשל, אז אני ארשום את זה, אבל אני רוצה להמשיך הלאה. מה? אקספשן פה לא באמת אקספשן, כי זה התנאי יצירה היחיד, עלולה... אוקיי, אבל מה הבעיה? המתודה שלך אקספשן, אתה לא מחזיר הוואלי של בול. אבל לא נראה את ההודעה של אקספשן, אם זה לא שווה לאקספשן. האמת חשבתי שזה יהיה הרבה יותר ברור, אבל אני מבין שכאילו זה שהכנסתי את ה-throw new exception שם בפנים, וכאילו כל הטיפול שלי קשור לאותו exception שאני זורק, מסתיר לכם בעיה מאוד מאוד חמורה שאתם לא חושבים עליה. מה? יש שם do some more stuff, כן, יש שם do something ו-do some more stuff. מה יכול לקרות שם? יכול לקרות שם גם exception, נכון? כן, ואז הוא ילך לקאץ' נו. זה לא ייכנס לאי. נכון. ואולי זורק אותו. בדיוק, ובלמנו את האקספשן. אוקיי, אז עשינו את זה בשביל לתפוס את התנאי הזה של הסאם קונדישן, אבל אקספשנס אחרים שזה בלמנו במקרה הזה. הוא אמר את זה קודם. אמרת את זה? אני בשקט. טוב, אז זה הנושא של אקספשנס באמת מאוד מאוד חשוב, כאילו, בדרך כלל, אל תעשו כלום עם אקספשנס, תנו לזה לעוף, אלא אם יש לכם דרישה ספציפית של לעשות עם זה משהו מסוים, כמו שאמרתי, זה יכול להיות דווקא בלולה, לפעמים באמת לשמור, לפעמים יש אגב משהו שנקרא aggregate exception, סוג של exception שנקרא aggregate exception, שמכיל ליסט של exceptions, לפעמים כשאתם עושים פעולה בתוך לולה, נכון לעשות try catch, להוסיף את זה לאיזשהו aggregate exception, ובסוף לזרוק את ה-aggregate exception. הוא אוסף exception ואז הוא מטפל בהם כמו מחסנית כזאת? לא, כן, כרשימה, כן. אז אם יש לכם משהו הגיוני לעשות עם זה, תעשו, אם לא, תנו לזה לעוף. אוקיי, נושא הבא, נלס. באופן כללי, עד כמה שאפשר להימנע משימוש בנלס. קודם כל, null reference exception. כן, זה אני לא עשיתי סליידים טובים כי אתם קוראים מהם ואז אתם יודעים קצת שהוא הורס לי את הפאנץ', כן, אבל מיהרתי קצת. אז null reference exception, למה null reference exception זה תמיד באג? כי אתה רוצה מנקודת הנחה שאתה כותב משהו, אתה לא רוצה להשאיר משתנים שהם נעל. ברגע שאתה רוצה להשתמש באיזה משהו שיש לך רפרנס אליו, אתה לא רוצה שהוא יהיה נעל. כן, אתה תמיד יכול לבדוק אם משהו נעל, ואתה תמיד יכול לדאוג לזה שמה שאתה רוצה לא יהיה, כאילו או לדאוג לזה או לבדוק את זה באמת מראש, באיף או משהו כזה, ולדאוג שזה לא יהיה נעל. יש אגב argument null exception, וזה לגיטימי לזרוק בדרך כלל יש לכם איזשהו public API, public methods, זה דווקא good practice לבדוק מה-public API עם זה כתוב בבולט השלישי, לבדוק באמת שלא העבירו לכם null, ואז אתם טיפלו בעצמכם ב-null reference exception בפנים, אלא אתם צריכים להגיד, שוב, fail fast, כן, לפוקיוק, קיבלתי null, אני לא יכול להמשיך עם זה, כאילו אתם צריכים לעצור את זה כמה שיותר מוקדם, לא בהמשך. להימנע מנהל בתור איזשהו סימון שאין לי מה להחזיר. אפשר להחזיר
נגיד אם אתם מחזירים IEnumerable או list, אפשר להחזיר list רק, זה בסדר. אם אומרים, לא יודע, תמצא מה, תביא לי מהדאטאבייס סטודנט עם ID כזה וכזה, ולא קיים, זה לגיטימי לזרוק exception. עדיף לזרוק exception מאשר להחזיר null בהרבה מקרים, כי ברגע שאתם מחזירים null, אתם מעבירים את האחריות לטיפול בזה על זה שקרה לכם מיד, ואם הוא לא בדק אחר כך אם כן היה נל או לא היה נל, מה? בדיוק, אתה מסכן אותו בראשון, כן. עדיף כמה שפחות בכלל לעבוד עם נל. היו הרבה דיונים אגב, כאילו ב-C#, ככה קצת קראתי על זה, שמעתי על זה. יש גם אני חושב שפות כאילו לעשות משהו שאפשר להצהיר שאי אפשר לעבוד עם נעל, משהו כזה. אוקיי, מצד שני על private ו-internal APIs, לבדוק על כל פרמטר אם הוא נעל או לא ולזרוק argument null exception, זה פשוט קצת overhead יותר מדי גדול. אם היה משהו יותר built-in בשפה זה היה נהדר, כאילו לסמן איזה attribute ולהגיד הפרמטר הזה אסור שיהיה נעל ושיזרוק את זה באופן אוטומטי, זה היה נהדר. יכול להיות שעם PostSharp אפשר לעשות את זה, מי שמכיר, אבל built-in ב-C# לצערי אין לנו את זה, ולעשות את זה ממש בכל מתודה, זה קצת overhead, זה קצת מיותר, אז במקרה הזה אני לא ממליץ, אבל על public APIs, כן. יש שם ב-C# 6, הם הפכו את הבדיקה של הנ"ל לסימן שאלה, ואז נקודה. כן, לא, זה משהו קצת אחר, זה משהו קצת אחר. נכון, אבל דווקא זה הרבה פעמים נותן לך כאילו להמשיך, זה קצת מסתיר את הבעיה לפעמים. לפעמים זה שימושי. אני אגב כתבתי איזשהו extension method, יש אותו בטסט essentials, שעושה משהו דומה ב-C#, לפני C# 6, כן? ממתי יש extension method, ב-C# 4 נדמה לי, או 3. אז עשיתי משהו דומה לזה, כי זה לפעמים שימושי, אבל זה לא תחליף לבדוק עם ארגומנטים, עם פרמטרים שקיבלת עם null, ולזרוק מיד exception של argument null exception. אלא להפך, זה אומר, אם זה null, אז תעשה שכל הביטוי, כאילו נקודה משהו, נקודה משהו, נקודה משהו, או אז במקום הנקודה אתה שם סימן שאלה נקודה, ואז בעצם כל הביטוי יהיה null, במקום שהוא יזרוק לך exception. זה קצת לפעמים להסתיר את הבעיה. נושא הבא, readable code. אבל זה ילדה, זה לא ילד, זה לא... אני מזכיר לכם שמקליטים את זה, וכולם שומעים. טוב, שמות. קודם כל, להשתמש נכון באנגלית. ולהשתמש נכון באנגלית זה קודם כל באמת ספלינג. יש אגב פלאגינס לוויז'ואל סטודיו, פלאגינס לרישארפר אפילו גם כן, שעושים בדיקות איות על שמות של משתנים ובהערות ודברים כאלה. אבל גם אם לא, כאילו לפחות תנסו להקפיד בעצמכם על הספלינג. זה מבחינת הספלינג זה כאילו דבר ראשון, אבל גם מבחינת דקדוק, להשתמש נכון בפעלים, בהטיה של ציווי, כן, do something, לשמות של מתודות, אוקיי? לא doing, לא יודע מה, writing the file to the disk, זה לא שם של מתודה, שם של מתודה, write file to disk, אוקיי? לפרופרטיז, שמות של קלאסים ושמות של משתנים, בדרך כלל זה יהיה שמות עצם. אוקיי?
מה? קאמל קייס. לא נכנסתי פה באמת בכלל לעניין של פורמטינג, זה נושא, זה קצת קשור באמת גם כן, יכולתי להכניס אותו פה, הוא מדבר עליו גם בספר של קלין קוד, אבל אני פחות נכנס לזה פה, זה יותר עניין של, פורמטינג זה יותר עניין של קונבנציה, של קונבנציה, של החלטה, איך נכון פשוט כדי שתהיה אחידות, בדיוק, של מוסכמות. גם אינדנטציה ודברים כאלה זה יותר ממוסכמות, זה קצת יותר עניין גם של קריאות, אבל זה דברים שהם כל כך מובנים אליהם, והאדיטור עושה לכם את זה אוטומטית, שאין יותר מדי טעם להשקיע בזה, לדבר על זה. שמות של מתודות וגם של אינטרפייסים, צריכים לתאר יותר מה שנקרא, יש מושג כזה שנקרא Problem Domain ו-Solution Domain. Problem Domain זה בעצם הבעיה שאני בא לפתור, זאת אומרת נגיד אני רוצה להכין פיצה, אז הבעיה שלי היא להכין פיצה, אז השם של המתודה תהיה make pizza, והשם של האינטרפייס יהיה iPizza maker, אוקיי? ה-Solution Domain זה כאילו הפתרון יהיה, לא יודע מה, לקחת בצק, לשים עליו רסק עגבניות וזיתים ולא יודע מה, ולהכניס לתנור. אז אני יכול לקרוא למתודה make pizza, או אני יכול להגיד לה, תקחי לחם ותקחי בצק ורוטב עגבניות וזה. אבל זה כבר ה-Solution Domain, אוקיי? שאני יכול להכין את הפיצה בצורה הזאת, או אני יכול להגיד תוציא מהפריזר פיצה מוכנה כזאת שזה, תשים אותה בתנור, או במיקרוגל, או לא יודע מה. בדיוק. אז השם של המתודה או של אינטרפייס צריך לתאר את הבעיה שאני פותר, את השירות שאני נותן, או את הבעיה שאני פותר, ולא את איך אני פותר אותה. אבל אם השם... בדיוק, אז אתה נותן את הבעיה שאתה נותן לנו... לא, נגיד היא ניגשת לדאטאבייס, מביאה איזה משהו, אז אתה יכול להגיד... יכול להיות, נדבר תכף על זה, אבל... בדרך כלל, אבל אם זה ככה, אז אני אסצל. בדיוק, אז כנראה שזאת לא צריכה להיות מתודה אחת, נדבר על זה עוד מעט. לא, נגיד שכן. אם אתה לא מצליח לתת לשם, לפעמים זה קורה, אבל אם אתה לא מצליח לתת לשם הגיוני, לפעמים השם יכול להיות, תעשה משהו אין משהו, אבל... לא לפחד לתת למתודה שם ארוך אם צריך. לא לפחד לתת לשם ארוך, אבל השם צריך להסביר למי שמשתמש בה, לא איך היא עושה את מה שהיא עושה. לא איך, מה היא עושה, אבל יכול להיות שהיא עושה הרבה דברים, או... מה היא באה לפתור? מה היא באה לפתור, בדיוק. מה היא נותנת לך, כשאתה קורא לה, איזה שירות היא נותנת לך, מה היא פותרת לך. זה השם שאתה צריך לתת לה, ואם אתה לא מצליח לתת לה שם כזה, כנראה שזאת לא צריכה להיות מתודה אחת. אז יכול להיות שהיא עושה כמה פעולות, אבל בסופו של דבר היא פותרת איזה משהו אחד. אם היא פותרת, כן, בדיוק. יכול להיות שהוא יהיה קצת ארוך, גם ככל שהיא עושה משהו יותר ספציפי, יכול להיות שהשם יהיה יותר ארוך, אם היא עושה משהו מאוד כללי, השם יהיה בדרך כלל יותר קצר. אבל אם השם ארוך בגלל שאתה עושה זה וזה וזה וזה, וזה כאילו... אז כנראה זה צריך פשוט להיות מחולק לכמה מתודות. הבולט האחד לפני האחרון, מישהו רוצה לקרוא אותו? מישהו מבין את זה? כן, בקיצור, להימנע מקיצורים, בסדר? abbreviations, כן. להימנע מקיצורים, אם זה דברים שהם מוסכמים וידועים, כאילו, לא יודע מה, DB לדאטאבייס, XML, לא יודע מה זה, אז בסדר, אבל לא להמציא קיצורים משלכם, ואפילו להשתדל, לפעמים אפילו בתוך החברה נוהגים להשתמש בהרבה קיצורים, שככה כולם כבר מכירים אותם, אם הם לא ממש גלובליים וזה, כאילו עדיף לרשום את השם המלא בדרך כלל ושיהיה ברור וזה, לא אחר כך לא זוכרים מה זה, לא יודע, NSD, סתם NSD. Reflanging from the hood.
אוקיי, והדבר האחרון זה לשמור על אחידות. זאת אומרת, אם נתתם איזשהו שם, איזשהו מושג, השתמשתם במושג מסוים, לתאר, לא יודע מה, סטודנט, כן? נגיד זה כיתה של תלמידי, של בית ספר, כן? של בית ספר יסודי, אז במקום אחד אתם קוראים לזה סטודנט, ובמקום אחד אתם קוראים לזה צ'יילד, אז אחר כך יהיה לכם קשה למצוא ולזכור איזה, איך קוראים למתודה, וברגע שאתם שומרים על אחידות בשמות, קל יותר למצוא. כדאי מאוד שהאחידות הזאת תהיה לא רק בתוך הקוד, שזאת תהיה בעצם להשתמש בשמות שגם משתמשים בהם, המשתמשים באפליקציה, אנשי הביזנס מה שנקרא, המשתמשים בעולם האמיתי. עדיף להשתמש באותם שמות. comments, הערות. מישהו רוצה להעיר משהו על הערות? קודם כל, אם הקוד שלכם כתוב טוב ונקי, אני יודע שיש לפעמים ויכוחים על זה, יש דעות שונות בעניין הזה עם אנשים שונים, אבל היום זה כבר די מקובל הגישה הזאת, ומי שלא שיבוא אליי, מי שיש לו ויכוח עם מישהו וזה שיבוא אליי. אם הקוד קריא, בדרך כלל אין צורך שיהיו הרבה הערות בקוד, או כמעט ובכלל לא. מתי כן טוב שיהיה הערות בקוד? אז קודם כל, אם יש דברים שהם לא טריוויאליים, עשיתם איזה workaround לבעיה שהיא, לא יודע, באג בפונקציה שאתם משתמשים בה, שהיא לא פונקציה שלכם, third party, ואתם צריכים לעשות איזה workaround, וזה לא ברור, כאילו אתם לא יכולים לכתוב את הקוד בצורה ברורה, כי כשכותבים את הקוד בצורה ברורה הוא לא עובד. אתם עושים איזה workaround, אז אתם צריכים להסביר למה עשיתם את ה-workaround הזה, או איזשהו אלגוריתם מסובך או משהו כזה. אז זה שימוש טוב להערה, או אם אתם רוצים להדגיש משהו למי שקורא את הקוד ועלול לשנות, לא יודע מה, שים לב, הקוד פה, זה בעצם גם כן בשביל דברים שהם לא טריוויאליים, עשיתי את זה בשביל שיפור אופטימיזציה, או צריך להיזהר פה, זה סינגל, זה מולטי-threaded, וצריך לשים לב, לא יודע מה, כאילו, דברים שאתם רוצים ככה באמת להעיר את תשומת הלב של מי שקורא, אז זה אפשר לשים הערות. הערות של to do, אני משתמש בזה המון, כשאנחנו כותבים קוד, ובדרך כלל אנחנו ממהרים, נורא קשה לגרום לקוד להיות clean code, מהרגע הראשון כל הזמן, וגם לעשות את זה מהר. אז הרבה פעמים אנחנו נגיד, טוב, פה אני יודע שאני עושה משהו כרגע קצת quick and dirty, אבל אני רוצה לתקן את זה אחר כך. אולי אני עושה copy paste, אני רוצה אחר כך לעשות remove duplication. אז נשים לי הערה כזאת של to do. אגב, אפשר לראות בוויז'ואל סטודיו, פה למטה, לא, זה לא ברגע, לא התכוננתי על זה, האמת, נזכרתי בזה כרגע. task list, הנה, task list, זו task, comments, אפשר לראות פה הרשימה הזאת של ה-to-dos, אבל האמת אפשר פשוט לעשות find in files על to-do, זה בערך, זה בערך, פחות או יותר זה מה שעושה. אז to do זה הערות שכדאי לשים, כמובן שאם זה כדאי כן לתקן כמה שיותר על הדרך, אבל אם זה משהו שאתם יודעים כך יותר זמן, תשימו את ה-to do כדי שפעם הבאה שאתם או מישהו אחר קורא את הקוד ויגיד... רק של רישארטר, לא? מה? ה-to do רק של רישארטר. לא, זה לא, זה של ויז'ואל סטודיו. למה את זה? שוב צריך להוסיף את לעשות שם view tasks. מי שקורא את הקוד, זוכרים את הסלייד הראשון עם WTF, כן? אז מי שקורא את הקוד, אם לא היה כתוב שם ה-to-do הזה, יגיד what the fuck, כן? אבל אם כתוב שם ה-to-do, אז אני אגיד, טוב, בסדר, בוא נעשה את זה, בוא נסדר את זה.
מה לגבי commented out code, קוד שמיירקים אותו, אני יודע, שמעתי כל מיני מושגים כאלה, מיירקים, כן, מיירקים את הקוד. אז קודם כל, יש לנו source control בשביל ההיסטוריה, בסדר? הרבה פעמים תכנתים, לא יודע, או שלא רגילים לעבוד עם תכנתים חדשים, או כאלה שעבדו הרבה זמן בלי source control, הרבה פעמים נוהגים לשמור את כל ההיסטוריה שלהם בקומנטס, כי הם מפחדים לעשות משהו. לפעמים באופן זמני, אני גם אני עושה ריפקטור, לפעמים אני שם איזה קטע קוד בהערה, כותב אותו מחדש, רואה שהוא עובד ואז אני מוחק את הישן, אבל אני עושה את זה ברזולוציה של 2 דקות, לא יותר מזה. מתי כן להשאיר commented קוד צ'קטין או משהו כזה, במקרים מאוד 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 נדירים, אבל לפעמים גם איזה workaround, לא יודע, יש לכם קוד שאתם יודעים שהוא ככה צריך לעבוד, או שהוא באמת, או שהוא עבד ועכשיו הוא הפסיק לעבוד בגלל איזה רגרסיה, ואתם עושים איזה workaround, ואתם רוצים לשים את הקוד המקורי, זה שאיך שהוא צריך להיות, אתם יכולים להשאיר אותו שם בקומנט, אבל תשימו to do גם כן, כאילו, את הקוד בקומנט, ומעליו to do מאוד ברור להחזיר את זה, כשמתקנים את הבאג, ואפילו מספר הבאג, או לא יודע, משהו כזה, שמסדר את העניין הזה. זה comments. שאלות על naming או comments? נראה לי יותר מדי נכון? טוב. עכשיו בעצם החלק העיקרי, אז במשהו? יש עוד כמה דקות. נתחיל לדבר על זה, ונעשה הפסקה ואחר כך נמשיך. אז מודולריטי, ריוז ודיזיין, כל הדברים בעצם מעניינים יותר, אם תרצו. מה זה אומר ריוז? שימוש חדש. נכון. שימוש חוזר. כן, שימוש חדש, שימוש חוזר. אבל מה זה אומר כאילו בתכלס? כשאתם חושבים גנריות, אוקיי. מה זה אומר? אם יש לך בו שימוש יותר מפעם אחת, שיהיה כתוב פעם אחת, תשתמש בו פעמיים. או כמה פעמים שאתה צריך להשתמש. כן, אוקיי. הרבה פעמים כשאומרים ריוז אז קופץ לנו לראש כאילו פונקציות ספרייה כאלה מאוד מאוד גנריות שהשתמשו בהם עכשיו בכל הפרויקטים בחברה או אפילו בכל חברה, בכל פרויקט או משהו כזה. אז כמובן שהדברים האלה זה דברים שיש להם ריוז מאוד מאוד גבוה, אבל לא רק, ובאמת כמו ששנאור אמר, כל דבר שאפשר להשתמש בו יותר מפעם אחת זה ריוז. אבל אם אנחנו נחשוב בעצם על כל חתיכת קוד שלנו, אם אנחנו יכולים להשאיר אותה, שבאמת להשתמש בה בשתי מקומות באותה צורה בלי לשנות אותה, אז יש לנו ריוז. אם אנחנו צריכים כל פעם, אם אנחנו צריכים לשנות משהו קטן כל פעם, אז זה כבר לא ריוז. בדיוק, ובשביל זה זה אומר שאנחנו צריכים שיהיה לנו מינימום של תלויות בכל מיני דברים שעלולים להשתנות. שזה גם נקרא לו קפלינג, נדבר על קפלינג קצת יותר בהמשך. מתודות. כמה שיותר קטנות. מה זה לדעתכם גודל סביר של מתודה? 2 שורות, 3. מינימלי? מה? או סטנדרטי? סטנדרטי. 7, 10 שורות. אוקיי. יש חושב אחרת, יותר, פחות? אין גודל חוקי. אין גודל חוקי, נכון, אבל... בערך. כן, אוקיי. בדיוק, אז אני מסכים לחלוטין, אני גם חושב, אגב בספר של קלין קוד הוא גם כותב את זה, שהוא גם אמר שבהתחלה כאילו, הוא גם כן חשב ככה על מתודות של באמת 5, 7, 10 שורות, האמת גם אני בדרך כלל נוקט בגישה הזאת, ואז הוא ראה איזה מישהו שכאילו, ממש שכל המתודות שלו כזה 2, 3 שורות, ובאמת זה כאילו, הוא אמר, וואו, אז זה עדיף, באמת, 2, 3 שורות, זה אפילו שורה אחת למתודה, זה גם בסדר, זה הכי טוב. זה לא בעייתי, זה קצת,
מגוחך לעשות מתודה של שורה. לא. זה למשל את הדוגמה, למשל כי אם היא הופכת לך את הקוד שקורא למתודה הזאת, זאת אומרת, לפעמים יש לך איזשהו תנאי, והתנאי הזה, לא יודע, אתה רוצה לראות, נגיד, שלא יודע מה, element is clickable, סתם אני זורק. ואתה צריך לבדוק שם שהוא מוצג, שהוא enabled, ששום דבר לא מסתיר אותו, איזה שניים, אין זה, לא יודע, זה 2-3 פלגים. אבל בסופו של דבר זה אומר לך אם אפשר ללחוץ עליו או אפשר ללחוץ עליו. הדוגמה הכי פשוטה שנתקעתי בזה, שלמשל אתה עושה create file, ואחרי מיד שעושה create file אתה רוצה למשל לכתוב לפייל. אז אתה צריך לשים את ה-create file בתוך using, כדי שהוא לא יגיד לך שהפייל בשימוש, הוא באמצע תהליך ה-create שלו. אתה יכול להכניס את זה בתוך, לקרוא לזה מתודה create file, לשים בפנים איזה create file ב-using, ולהחזיר את הפייל. יש לך אגב file.write all text. כן, בסדר, אתה יכול לעשות את זה. אבל שוב, בסופו של דבר אתה מדבר פה על 3-4 שורות. כשאתה עושה, אני יכול להבין מתי אתה רוצה לעשות את השורה, דווקא כשהשורה אחת היא לא 100% ברורה. בדיוק, לתת לה שם, לתת לה פשוט שם יותר ברור. בדיוק. אבל אם תעשה את כל הקוד שלך משורה אחת, אז בעצם... נכון. קח כל שורה, תכניס את זה לתוך מתודה, תקרא לה רייט, וזה מטופש. כן, בסדר. שוב, הכל באמת ברמת ההיגיון הסביר. אני מסכים ש5 עד 7, 10 שורות גג, לפעמים זה תלוי גם קצת, זה תלוי, אנחנו כותבים ב-C# וב-C# נגיד אם אנחנו עושים try catch, אז ה-try, פתח סוגריים, זה כבר לוקח איזה כמה, אז זה תלוי באמת בהקשר, כן, באמת זה, אבל באמת לא יותר מה-7-10 שורות, כאילו, ותלוי באמת גם מה יש בהם, לא 10 שורות עמוסות גם, בואו נאמר את זה ככה, 10 שורות עמוסות זה הרבה יותר מדי. Cyclomatic complexity, אתם מכירים במקרה את המושג הזה? כן, בטח לא כולכם. באמת אין לי פה, מה? סיבוכיות, כן. יש כל מיני מדדים של סיבוכיות. Cyclomatic complexity בעצם בגדול אומר, אם יש לי איזה סלייד, כן, בדיוק זה, אם יש לך נגיד nested if מטורף, למשל פה ה-Cyclomatic complexity יחסית גבוה. Cyclomatic complexity בעצם אומר כמה שלבים אתה יורד. לא, זה לא הנסטינג, זה גם, תכף נדבר על נסטינג. Cyclomatic complexity זה כמה קטעים שאתם יכולים כאילו לקפוץ ביניהם, אפשר לצייר את זה כאיזשהו גרף, חשבתי שיש לי את זה פה, אבל משום מה, אני לא רואה, כנראה שלא שמתי את זה בסוף. אפשר לצייר את זה בצורה כזה של גרף עם קשרים כאלה ביניהם, של כל שורה לאיפה יכולה ללכת ומאיפה יכולה לבוא וכן הלאה. אז ככל שיש לנו יותר, בקיצור כל if כזה, ובעצם כמו שאתם כבר יודעים, גם do while וגם for each וגם for כל דברים האלה, בסופו של דבר מאחורי זה יש להם איזה שהם ifים. אגב, אם יש פה דווקא אין דוגמה של זה, אבל לפעמים משהו כאילו התנאי עצמו מורכב ממשהו end משהו or משהו, אז זה בעצם תנאי מורכב, ובפנים כל אחד יכול להיות true or false. אז כל אחד מהדברים האלה מעלה את ה-Cyclomatic complexity. יש איזשהו מדד, איך לחשב את זה, זה לא ממש מעניין, נדמה לי שגם אפשר בוויז'ואל סטודיו להציג את זה גם כן, לפחות באולטימייט. כן, אז כמו שאתם רואים פה יחסית, למרות שזו מתודה לא מאוד ארוכה, אבל בסדר, סתם עשיתי פה, כן, do something, כן, אבל כמו שאתם רואים, כאילו נורא קשה לעקוב אחרי קוד כזה. אוקיי, אז זה Cyclomatic complexity, להשאיר אותו נמוך. בעצם מתודה כזאת אנחנו יכולים לפרק, נדבר בשיעור הבא על ריפקטורינג, אבל אנחנו יכולים לפרק מתודה כזאת, נניח, כל אחד מהפוריצ'ים האלה למתודה נפרדת, ולהישאר רק עם ה-do while הכללי, ואת ה-if איכשהו לצאת ממנו בהתחלה. avoid nesting, אוקיי? nesting זה באמת שיש משהו בתוך משהו, כאילו כמו הסלייד הזה, כן? זה nesting. עכשיו לא תמיד, פה זה נראה כזה מאוד משולש, כן? הרבה פעמים זה כזה נכנס יוצא, יורד כמה שורות ומתודה ארוכה. אז כמובן כאילו זה גם קשור לקומפלקסיטי, אבל זה לא תמיד רק הקומפלקסיטי,
מאוד קשה לעקוב גם כן על קוד כזה שהוא עם הרבה נסטינג. ואגב, פה אם תשימו לב, זה לא יודע באיזה שפה, זה נראה לי בג'אווה סקריפט, אבל זה לא משנה. יש פה כאילו הרבה if, וכל if כזה, יש לו למטה איזשהו הודעת שגיאה שהוא נותן. אז היה עדיף, אנחנו כבר נעצור אני אסיים את המשפט ונעצור את ההקלטה ונצא להפסקה. היה עדיף לעשות if לכל תנאי, בעצם להפוך את התנאי שלו, במקום לפנות empty שם, if empty, תחזיר את השגיאה הזאת, עם throw או עם return או משהו כזה, ואז בעצם יש לנו, הפונקציה עדיין היא אולי ארוכה, אולי צריך לאחד ממנה חלקים, אבל הנסטינג שלה יורד, ויש לנו בהתחלה את כל התנאי, כל ה-pre-conditions בעצם, כל התנאים שאנחנו בודקים בהתחלה, אותו פוקיו כשדיברנו עליו, ובסוף בעצם מה שכרגע הוא פה באמצע השקף, לא יודע מה יש פה, create user ו-whatever, אז הם בעצם פשוט נשארים למטה בתור המהות של המתודה. אני אעצור את ההקלטה, נצא להפסקה, נחזור עוד 10 דקות. Sure.